אבל חיים שהם נראים לך כחיים, אבל הם מוות. אומר הקדוש ברוך הוא, תקשיב לי, אל תבחר במה שנראה כזהב, נוצץ, בזה גחלים שזה ישרוף אותך. נשמע לי, הוא בחרת בחיים. קח קו ימין. קח את הזהב, אל תיגע בגחלים. הם נוצצים, הם מבהיקים, הם מחממים, הם נותנים עשן, יש פה אווירה מדהימה. זה מוות. הוא בחרת בחיים. תקשיב לי טוב. תתבונן טוב ותראה לאן מוביל השביל הזה ולאן מוביל השביל הזה. יש שני שבילים. יהושע בן לוי אומר במדרש רבה איכה רבה, הוא אומר שיהושע בן לוי נפגש, הוא אומר בעולם לא ניצחני אלא ילד ואישה ותינוקת, תינוק ותינוקת. מה ניצח אותו הילד? אז הוא אומר שהוא שאל אותו, באיזה דרך אני יכול ללכת למקום פלוני? אמר לו, זו קצרה וארוכה, זו ארוכה הוא קצרה. אז הוא אמר, שמה קצרה וארוכה, אז הוא הלך בקצרה. אז הוא חזר, הוא אומר לו, תגיד לי, מה אמרת לי? אמר לו, אתה לא שמעת מה אמרתי? זו קצרה וארוכה, היא נראית קצרה. נכון, במטראז' היא יותר קטנה, אבל היא ארוכה. יש מלא מכשולים בדרך, מלא בלגן. זו ארוכה אומנם, אבל קצרה. היא יותר ארוכה במטראז', אבל אין מכשולים בדרך. זה כמו היום. יש דרך קיצור להגיע לאיזה מקום מבחינת קילומטראז' 15 קילומטר. יש דרך עוקפת 25 קילומטר, אבל זאת של ה-15 קילומטר כל הדרך פקקים, אתה תעמוד שם שעתיים, ובאי אתה נוסע חלה, כן זה, 20 דקות אתה שם. אז מה? מי הטיפש שילך לידי? בוא נראה, זה קצר. זה לא קצר, זה ארוך. זה נורא בעיות. אנחנו מחפשים, רבותיי, תמיד את הערב לפי שעה, את הקצר לפי שעה, את השנייה הזאת. תחשוב קצת יותר רחוק. בוא תגדיל ראש, קוראים לזה היום. כללה? יש כללה יותר גדולה מזה שאדם עובר את רצון השם?